לכולם וברוכים הבאים לעוד סרטון בגודות. אז היום אני רוצה להוסיף לשחקן שלנו סקריפט שיזוז לנו מצד לצד. איך עושים את זה? לוחצים על הפרייר פה וטעינה, ניצור לנו את הסקריפט הזה. תמחקו פה את כל עד שזה יהיה רק שורה רביעית, ואז בשורה הרביעית תכתבו var speed קו תחתון x var של speed קו תחתון y. תרדו שתי שורות למטה ותכתבו function קו תחתון process. תרדו שורה למטה ופה תכתבו בשורה speed x שווה ל input נקודה get exit, ופה למטה אתה כותב, אתם כותבים פה למטה UI קו תחתון left, ועכשיו אתם עושים פה גרש, שוב פעם גרשיים, ואתם כותבים UI קו תחתון right. אז עכשיו יש לכם את זה, ולבדוק שזה עובד אתם יורדים שורה למטה וכותבים print, ואחרי שכתבתם print פה בפנים אתם כותבים speed x נפעיל, ופה למטה אתם תראו שזה 1 או 0 או מינוס 1. אוקיי, אז זה עובד לי מצוין. ננקה את הכל שלא יפריע לנו. זה עובד מצוין. אז עכשיו אנחנו יכולים לעשות לכל זה העתק, קונטרול C, קונטרול V, רק שפה במקום speed x אנחנו כותבים speed y, ופה משנים את הערכים ל-up ו-down. up ו-down. ועכשיו יורדים שורה למטה, כותבים ש-velocity נקודה x שווה ל-speed x, ויורדים למטה velocity נקודה y תהיה שווה speed y. יורדים שורה למטה move and slide. עכשיו בואו נבדוק אם זה עובד, וזה לא עובד. למה? כי פה במקום שווה ב-velocity צריך לכתוב פלוס שווה. עכשיו תראו מה זה יעשה, יזוז לנו. אם אנחנו רוצים שזה יהיה מהר יותר, פשוט פה עושים כפול 40 נגיד, כפול 40. עכשיו שננסה את המשחק, תראו שזה יהיה מהיר יותר. אולי קצת מהיר מדי, נגיד נשנה את זה ל-10 נגיד, 10. בואו נבדוק. אוקיי, זה קצת איטי יותר, אז רואים שהדמות זזה על המקשים במקלדת. טוב, בשיעור הבא נוסיף כמה דברים, כי הצצתי עכשיו בכמה זמן סרטון הוקלט, זה קצת יותר מדי זמן. אז בשיעור הבא אנחנו נמשיך את הסקריפט ונוסיף כמה דברים אפקטוריים טובים ממש. אז להתראות בשיעור הבא.